עכשיו מצטרפים אלינו שניים, חבר הכנסת באסל רטס מבלד, שלום לך. שלום, ושלום גם לרוני סופר, לשעבר דוברו של ראש הממשלה נתניהו. שלום, היום. שלום. הגמוניה, אסטרטגיה, ממשל ותקשורת. הכל תחת כובע של אדם אחד. נכן. ואני רוצה לשאול אותך, אחרי ששמענו את הדברים גם של מייקל אורן, גם את הפרשנות של אריאל כהנה, שישב כאן קודם לכן, מה רוצה נתניהו? יש שני צדדים למטבע. הראשון שבהם זה שהוא רוצה להמשיך בתהליך. בעיקרון, לדעתי, נתניהו, כפי שאני מכיר, והיינו כברת דרך ביחד, מעוניין להמשיך בתהליך. מהרבה מאוד טעמים. טעם אחד שזה נותן שקט אזורי, פעם שנייה שקט בינלאומי, ופעם שלישית אולי יבוא לציון גואל, והנה נפתרה בעיית שתי מדינות לשני עמים, מאז בר אילן הוא מוביל אותה. מאידך גיסא, וגם את זה צריך לומר, נתניהו בא מבית מאוד מסוים. ודעותיו לא השתנו במקור, כלומר הוא אומר שלום עם ביטחון, אנחנו מכירים את זה מאפשר. אתה תותן פה דיסוננס פנימי עמוק, ואני שואלת אותך, בסדר. הוא לא, הוא יכול להסתדר, זה בדיוק הדבר המדהים, כי זה העניין, כי כשאתה הולך, נוסע איתו במסעות ברחבי העולם, ושומע אותו בתוך החדרים, אתה גם מבין שהוא באמת ובתמין מאמין שאפשר להגיע לנוסחה, שתמצא. ויש לו כזאת? הוא מחזיק בידיו את נוסחת הפלא שיכולה לרצות גם את הפלסטינים, גם את, אני אקרא לזה, את האגף הימני יותר, גם בממשלה שלו, גם בחברה הישראלית, גם בשמאל הישראלי. ראשית, קראו לו פעם קוסם, אז אולי יש לו את השפן הזה שהוא יכול לשלוף מהכובע. ראשית, אני חייב לומר אמת אחת, אני כבר כמה חודשים לא איתו, אז אני לא יודע מה התחדש במלאי של התוכניות, אבל לומר דבר אחד. לנתניהו יש קונספט, אין לו פתרון, אם היה לו פתרון היינו הרי רואים אותו. יש לו קונספט והוא מנסה ללכת בדרך הזאת באמת ובתמים. ויש כאן עניין אחד שצריך, הוא מתחבר לדברים של קרי, שאמר אותם באלג'יר. והוא אמר שהוא יכול להביא את הסוס, אבל לא יכול להכריח אותו לשתות, אלא מים, אבל לא יכול להכריח אותו לשתות. פה יש עניין שצריך להבין אותו לגבי נתניהו. בגיאומורפולוגיה, תחום אחר בכלל, כדי לגלגל סלע אתה צריך כוח מסוים של מים. נתניהו הוא סלע עם זיזים שקשה מאוד לגלגל אותו, ודאי בממשלת ימין כזאת. ושאני חושב על דימוי שהכי מתאים לנתניהו, גם בבחינת תפיסתו שלו, זה אותו סלע שאנחנו כרגע מתקשים לגלגל אותו. הוא תקוע שם. הוא רוצה ולא יכול? הוא רוצה ויש לו ממשלת ימין, הוא רוצה והרוב הימני בישראל, ואנחנו שמענו גם את הסקרים, מונע ממנו את זה, הוא רוצה וחושש מבעיה ביטחונית חמורה. אני חושב אבל באמת ובתמים שזאת השורה התחתונה והיא החשובה, כי היום אני קל לי יותר לדבר כשאני בחוץ. האיש רוצה. כן, אתה מאמין שנתניהו רוצה? אני מאמין למה שאמר רוני, שיש לו קונספט. הקונספט הזה הוא דיבר עליו כמה פעמים. קונספט שלו זה לא לפתור את הסכסוך, אלא לנהל אותו. יש לו תיאוריה, הוא דיבר על זה, כתב על זה. במקום לעשות conflict resolution, הוא רוצה לעשות conflict management. הוא מאמין שישראל הגיעה מבחינה אסטרטגית, מבחינת מאזן אסטרטגי, שהוא יכול גם להגשים צמיחה כלכלית, גם לשלוט בלהבות באזור, ולרצות את כולם. הוא אומר, הביא דוגמה פעם הודו, הביא דוגמאות מהעולם, שאפשר סכסוכים לנהל על גבי עשרות שנים, ובו בזמן להמשיך להיות דמוקרטיה וגם ליהנות מצמיחה כלכלית. אבל הוא יגלה שהוא טועה. מכמה סיבות. א', שישראל וההולי לנד והמקום הגיאו פוליטי של ישראל. הולי לנד, אתה לא מדבר על הפרשה שהתפוצצה השבוע. לא, זה לא הודו. וזה לא הודו, זה לא מיליארד בני אדם. והעולם לא יסכים. אחרי, לדעתי, אחרי הראונד הזה, הסבב השיחות הזה. לכן כל כך חשוב לאמריקאים ולביבי היה להמשיך עוד הכמה חודשים האלה, חצי שנה, שנה, להתגלגל עוד שנה. אז אני אשאל אותך את אותה שאלה ששאלתי את רוני סופר. אבו מאזן, ואנחנו ראינו מה הישראלים חושבים, רוב הישראלים, רוב גורף, סבורים שאבו מאזן לא מעוניין בהסדר. אתה מאמין לו? אבו מאזן היום הוא בן 79. הוא מהאחרון
המנהיגים הפלסטינים מתקופת המהפכה. והוא לא יהיה לישראל, אני חושב גם ישראלים חושבים את זה, אני מנתחים גדולים ופוליטיקאים, mm-hmm. עוד מנהיג פלסטיני נוח לישראל כמו אבו מאזן. אלא אם יהפוך להיות קוויזלינג אחד, אלא אם יהיה פקיד ישראלי בבוקטעה, שיחתום על כל מה שישראל רוצה. אבל כמובן, חתימה של פקיד ישראלי, אפילו אם הוא פלסטיני, לא תהיה שווה את ה... ברור, הציבור הפלסטיני לא יקבל את זה. מנהיג שיכול למכור לעמו הסכם היסטורי עם ישראל על בסיס שתי מדינות. אז לשמה כל התעלולים? הרי בקדנציה הקודמת של נתניהו הייתה הקפאת בנייה במשך 10 חודשים, ועד נקודת הקצה לא הייתה התקדמות כמלוא הנימה. גם בפעם הזאת אותו דפוס חוזר על עצמו. אני אומר לך למה. היה שחרור בפעימות, וגם סמוך לפעימה הרביעית, שהיא ממש לקראת סוף 9 החודשים, למה לא... לא הייתה התקדמות, לא הייתה פריצת דרך. אבל א', אני גם באולפן הזה אצלך אמרתי את זה כמה פעמים. גם כשהיה דודו רותם פה, אין שום קשר בין הסכם שחרור ה-104, וכולם ידעו, כולל נתניהו, כולל אלה שהצביעו בממשלה על עוד הצבעה, כשיבוא הפעימה הרביעית שכוללת אסירים ערבים מזרחות ישראלית, כולם ידעו שאין קשר בין המסע ומתן והתקדמות במסע ומתן לבין הפעימה. אז למה שישראל תהיה מוכנה לשחרר את האסירים? תסביר לי מה, מתוך טוב לב לשחרר רוצחים? לא, זה, תראי, זה תיקון של עוול היסטורי. המאה וארבע האלה, כולם נקלעו ונשפטו מלפני אוסלו. טוב, אנחנו עכשיו לא מתקנים את התיקון שהיה צריך לעשות מיד אחרי הסכמות. לא, אם היו אומרים להשתחרר ב-96, אם לא היה נהרג רבין, ולא כל מה שהשינויים שעברה האזור היו אמורים להשתחרר. אבל שנייה. אתה יודע, לפעמים הטיימינג קובע. חלף הזמן. היו שני דברים שגרמו לפיצוץ. גם אי ביצוע פעימה רביעית, וגם שחרור מכרז לבניית 7-7-8. זה תירוץ של הימים האחרונים. מה זה... תירוץ של מי? של הימים האחרונים. הוויכוח העמוק בין ישראל לבין הפלסטינים לא היה סביב ה-700 יחידות דיור. אני רק דבר אחד מתוך השיחות. מתוך השיחות. אני נודע לי את זה בשבוע שעבר בישיבות ברמאללה עם החברים שיודעים. כן. לא רק שלא הייתה התקדמות, אלא בהשוואה לכל סבבי השיחות שהיו בעבר, ישראל חזרה בה. יש, כלומר, יש תביעות ישראליות חדשות, גם טריטוריאליות, גם בחישובים של גושי ההתנחלויות, כאילו שצריך לעשות חילופי שטחים. כבר התחילו לדבר ממש על המפה? כן, כן, כן. יש עוד רצועה. ציפי ליבני וסאי בריקד דיברו כבר על מפה? כן, כן. אני אומר לך ש... אופס, הכיסא שלך צונח מטה-מטה, אבל זה לא... אז עד שתסדר אותה, אני אשאל אותך, רוני. תשמע, היית כתב מדיני גם, הזכרנו. אם לא הזכרנו זה, אז נזכיר את העניין הזה עכשיו. תמיד יש מישהו שבועט בדלי. מסתבר. מנסים מלא אותו במים בועטים בו. אני חושב שמה שבועט בדלי כאן, בתוך האולפן הזה אני מדבר לחבר הכנסת הטס, הטרמינולוגיה. אם נתניהו יכול לכעוס, ככל שהוא כועס בעניינים המדיניים, זה על הטרמינולוגיה הזאת. תיקון מחדל היסטורי לשחרור מחבלים, לקריאה לשחרור מחבלים, זה או היא הכרה של האיש שעומדים או לא. או היה שלום והסכם שלום, שבמסגרתו משחררים. ברשותך, חבר הכנסת, שמעת השלום בין עמים או בין אויבים שלא היה כולל... אני לא במעמד, קטונתי מלפניך. אתה חבר כנסת, אני מנסה רק לפרשן. אני אומר, השפה היא הבעיה, זה אחת. שניים, עולם המונחים שבו חיים שני האישים האלה, הוא עולם שהוא רחוק כרגע, והוא סוג של קווים מקבילים. ונתניהו האמין בנקודת זמן מסוימת שהוא יכול להידבר עם אבו מאזן ולהגיע איתו להבנה? אחרי כל מה שאמר פה חבר הכנסת רטז, שאבו מאזן אולי הוא המנהיג הפלסטיני הנוח האחרון שיהיה מבחינתה של ישראל. נדמה לי שמה שנתניהו משדר מהיום הראשון ועוד לפני שנהיה ראש ממשלה, שלא האיש הוא החשוב, אלא האישו הוא החשוב. הנושא הוא החשוב. אבו מאזן הוא לצורך העניין ממשיך דרכו של
והוא לא הדמות שחשובה, אלא אם הפלסטינים הגיעו להבנה שהם מוכנים לחיות במחיצתה של מדינת ישראל. זה מה שהוא חוזר ואומר. מה שאני מנסה לדבר, אנחנו דיברנו מלכתחילה על הפסיכולוגיה של האיש. העולם לא קונה את העמדה הזאת של נתניהו. האמריקנים לא קונים את העמדה הזאת של נתניהו, בוודאי לא ככתבה וכלשונה, אולי חלקים ממנה. אז את מכריחה אותי כאילו להתייצב ולהגן על נתניהו. העולם גם לא קנה שבמצרים עשויה להיות... אני לא משלמת לך בשביל זה, אבל הוא שילם לך. אתה יודע שישראל הציגה תביעות ביטחוניות כתחליף לתביעות טריטוריאליות. לדוגמה, קח את בקעת הירדן. התביעות כביכול ביטחוניות. נתניהו בנאומו בקונגרס, שאני הייתי שם, דיבר על... אנחנו צריכים לחתור לסיום. אז משפט אחרון שלך, ואז אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. כן. משפט אחרון שלך, רוני. אני רוצה לומר לסיכום העניין הזה, שכנראה, אני לא הייתי הולך עם זה רחוק, וזה הקצנה, ונגמר הזמן, וקרי ילך, ומה יהיה עם אבו מאזן? לראיית נתניהו, אם אני יכול לפרשן אותו כרגע מנקודת המבט שלי, נתניהו אומר, המסע ומתן יימשך. אגב, גם קרי אמר את זה, מאלג'יר. נכון. אמר, אנחנו נמשיך, אני אתקשר אליהם אחר הצהריים. יש פה עוד נקודה אחת, שוב התכנסנו לצומת, שוב נתניהו או סלש אבו מאזן בעטו בדלי, ועכשיו מחכים לסיבוב הבא. חוזרים לנקודת ההתחלה. מחכים לסיבוב הבא, בתקווה אגב שלהבות לא תפרוצנה, כי זה מאוד... רוני סופר, תודה רבה לך.